אוי, נפל. לי גם. יאללה, תשתפו גם את שי. אני אתן לכם פס ואתם תבצעו אחד אחרי השני. לך תעמוד פה הרי. תביא את הכדור. תעמוד ליד שי, תביא את הכדור. אתה פה. אתה עם הראל. אתה עם הראל. בסדר, מה זה שיהיה איתך? תן פס חדש להראל. לא בידיים, אנחנו ילדים גדולים. משחקים רק ברגל. הראל, אבל למה כזה חזק? יאללה, יאללה. רגע, ברוך, מי זה? עכשיו אני עכשיו. רגע, ברוך, אני מגיע לשם. תראה, בואי חזק. עכשיו תן לשי לבעוט להראל. אתה מגיע לשם. תיבט להראל בדיוק, תיבט לו ככה. לא, תבעט להראל, לא לרחוק. כן. אוקיי. הראל, תחזיר. אם זה מגיע לשולחן... תן לו, לא לגעת ביד, לא לגעת ביד. לא לגעת ביד, רק ברגל. הרי לא סגול. הופה. לא עשית גול, לא עברת כיסאות. עברתי. חזק, אוי! אמרתי משהו שמגיע לשולחן פרל. אוי, לא רואים את שי עם כל השם. חזק, לא חזק. לא חזק. למה אתה לא מכוון אבל? תראה הראל מכוון. אתה רואה, מכוון אליך. עשיתי גול, נכון? כן, עשית, אבל תכוון אבל אליך. תבעט להראל, שי, לא עושים גולים עכשיו, בועטים אחד לשני. לא, אתה רואה, לא טוב. תן